כך, המשימה שעומדת בפנינו היום היא למצוא תור, צוצלת ויונה בשטח קיבוץ, יש לנו שעה לסיים השלמת התוכנית. פשוט זה לא יהיה, בעיקר בגלל שיונים מאוד התמעטו, בעיקר בשטח הכל בו איפה שהיה הרבה פעם, ותור הצווארון זה פשוט לא עונת החיזור עכשיו. אז אנחנו מקווים שנצליח. על כל פנים לא הייתי מאמר נגדי, איי איי איי! הציפור הראשונה שלנו תור. אני מעדתי כדי שהיא תברח ותוכל לצלם אותה. אני רציתי לעזור. אבל אתה לא מגיב בזמן, הציפור מתעופפת, יש לך... אני לא יודע, למי אתה מסתכל? עליי או לציפור? אני זה מה שחשוף. אבל... חבל! אנחנו מבזבזים זמן. שתי תורים יפהפיות נכנסות לי למצלמה. לאחר רבע שעה של מרדף, אז מצאנו את שתי התורים האלו. עכשיו צוצלות, הן אוהבות סבך ומאוד קשה למצוא אותן, אבל אני מאמין שנמצא אולי גם כן במקום. הביא את המים, אולי נצטרך לעשות איזו הפסקה. אין שם שום צוצלות. כן, כל הסימנים מעידים שהייתה פה פעם צוצלת, אבל... בכל מקרה, עושה רושם שאנחנו מתקרבים. צוצלת חיה, עוד מעט אנחנו נצלם. לאחר חצי שעה של מרדף יש לנו שתי תורים יפהפיות וצוצלת על חוט חשמל, ועכשיו יש לנו חצי שעה שלמה רק בשביל היונים החמקניות. אני מאוד מאוד שמח. כן, הטבע הוא אכזרי. אמנם תחום העיסוק שלי זה עופות וציפורים, אבל אני יכול להרחיב את ידיעתכם בדבר חיה שמצאנו פה מסוג נחש, ממין ירוק. היונה חורשת כנף, היונה דועה למרחק, ורותיה קלות. לא קל לי הכלוב. איי איי איי! איזה פספוס! אני... חשבתי שזה יונה לבנה. מסתבר, זה לא. המצב לא פשוט. נשארו בערך 20 דקות להשלים את המשימה, ויונה אין. נמשיך לחפש! מאוד מתסכל. 10 דקות אני כבר כל בו כאן מחכה. פה הסיכוי היחיד חשבתי לתפוס איזה יונה. סוף סוף ראיתי זה אחת, התחילה האזעקה של היד שנייה פה והבריחה אותה, והזמן נוזל. נשאר עוד 10 דקות ואני חוסס.
מראים מזל. אמנם לא ממשפחת היוניים, אבל סיקסק, ציפור מופלאה. סוף סוף, אחרי חבל על הזמן, מצאנו יונה, והכל בו לא היה כפי שחששתי, אבל עכשיו אנחנו כן, עד הדקה האחרונה המשימה הושלמה וצילמנו את השלוש ממשפחת היוניים אצלנו בקיבוץ בפחות משעה.